שלום רב רועי, אהלן. דרך אגב, הערכת שמיים בדרך כלל כמו הממשלה, או שיש לפעמים הפרשים? לא, זה הערכות שמיים של הבנק, שבעצם נותן על הדירה עצמה. אם אתה קונה אותה במיליון שקל, והערכת שמיים זה 1.4, אז על 1.4 אתה מקבל את ה-90% הערכת שמיים. אוקיי? בעצם מי זכאי? חלו המון המון שינויים לגבי הזכאות. קודם כל הזכאות היום ירדה מגיל 26. רווקים מעל גיל 26 יכולים להירשם, חבר'ה, יש לכם אחים, אחיות, לא משנה מה, שירשמו, שיוציאו תעודה, אוקיי? זה הזמן, גרושים, אלמנים, מעל גיל 35. אני חושב שאפילו גם הוריד את זה מתחת לגיל 26. וגם מי שלא מחזיק דירה מעל לשלוש שנים. אוקיי? גרתם בדירה, שכרתם אותה שלוש שנים, אתם זכאים למחיר משתכן, וכמובן גם משפרי דיור. איך מוציאים אישור זכאות? מי שלא מכיר, אתם כבר הוצאתם, אז אלה החברות. אוקיי, למה כדאי להירשם לתוכנית מחיר למשתכן? יש גם למה כדאי ולמה לא כדאי. מקבלים דירה חדשה מקבלן, זה לא דירה שהיא יד שנייה. 30% הנחה במחיר השוק, מימון של 90% מערך הדירה, מענק באזורי הפריפריה וגם אפשרות ביטול של 2% מערך הדירה, מפרט טכני קבוע מראש. לגבי המפרט, המפרט הטכני אני קצת אפרט עליו כי זה מאוד מאוד חשוב. מפרט טכני התחיל במהדורה בשנת 2015, לאחר מכן יצא מהדורה 10, מהדורה 12, ולפני שבוע הוציאו את מהדורה 14. המהדורה אומרת לגבי המכרזים עצמם, אוקיי, מה המפרט הטכני עצמו. המהדורה החדשה האחרונה שיצאה, מהדורה 14, היא מהדורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר משופרת. משרד השיכון לומד תוך כדי תנועה, הוא מקשיב לזוכים, אנחנו הולכים כנסים עם משרד השיכון, עם משרד האוצר, כדי להקשיב לזוכים ולראות איפה כן ניתן בעצם לשפר. מהדורה מספר 12 ו-14, תשומות הבנייה נמדדות מהחל מקבלת היתרים, לא כמו במכרזים של אז, החל מזכיית הקבלן עצמו, ויש עוד כמה שינויים, אפשר לראות באתר משרד השיכון את ההבדלים בין המהדורות. מה ההגבלות והחסרונות של התוכנית, מי שלא יודע? לא ניתן למכור את הדירה במשך 5 שנים מרגע האכלוס, או 7 שנים מרגע הזכייה. מרגע שזכיתם תספרו 7 שנים או מרגע קבלת מפתח, אחד מהם. לא ניתן לבצע שינויים בחוזה המכר, החוזה הוא אחיד. לא ניתן להגיד עכשיו אני רוצה את הריצוף 80 על 80, 90 על 90. הקבלן כביכול יכול לשנות, אבל הוא צריך לשנות את זה לכולם. זאת אומרת, אם הוא מחליט שכולם 80 על 80, הוא צריך לקבל אישור מיוחד במשרד השיכון, והוא עושה את זה לכולם. אין דבר כזה אחד מקבל ואחד לא. אז גם את זה חשוב לדעת. אמרנו, תמוד למדע תמוד הבנייה. כיום גם בשוק החופשי, זה גם החל ממדעת, מקבלת היתר, המדעת תמוד הבנייה. זכיתם בפרויקט, איך מוצאים מידע, אוקיי? לגבי ראשון לציון, ראש העין, יש לכם בטח באתר שלכם, לגבי כל פרויקט עצמו, אם מקבלים היתרים, אם הקבלן כן קיבל היתרים, הגיש בקשה, לא הגיש בקשה, יש שלבים מסוימים, אוקיי? אם אנחנו רוצים לבדוק על מכרז מסוים, נכנסים לאתר של מינהל מקרקעי ישראל, אתם לא רואים את זה בגדול, אבל שנייה, עכשיו להסתדר. אוקיי, נכנסים לאתר מנהל בקרקעי ישראל, אני רושם כאן או באר שבע או ראש העין, ומסמן על מחיר למשתכן, ומגיע, ויש לי בעצם את כל המכרזים שקשורים על מחיר למשתכן בעיר. אם מחר אני רוצה לדעת האם יש עוד מכרז שצפוי לצאת על מחיר למשתכן בעיר, ואני רוצה לדעת, אני יכול לדעת כאן לפי התאריך סגירה שלו, אוקיי? ככל שתאריך סגירה בעצם עדיין לא נסגר, אז זה פרויקט שהוא עוד לא סגור, ויש עליו בעצם מכרז שהוא פתוח. זה המכרז עצמו, אנחנו נכנסים אליו לפי המספר מכרז, ורואים את כל המידע, כולל מחיר מקסימלי למטר. משרד השיכון קובע לקבלנים את המחיר המקסימלי כדי שלא יתפרעו. הוא אומר, אוקיי, ראש העין המחיר המקסימלי זה
9,000 למטר, מעבר לזה לא ניתן לתת, קבלנים יכולים לתת פחות. קבלן שייתן את המחיר הפחות ביותר למטר, זוכה לבנות, אוקיי? יש פערים, חבר'ה, מאוד מאוד גדולים בין קבלנים, זה יכול להסתכם גם ב-200,000 שקל, בין קבלן לקבלן, אותו דירה, אותו מפרט, אותו הכל. לכן גם חשוב לדעת גם לאיפה לגשת. אתר ההגרלות, אנחנו נכנסים, רואים, אתם רוצים להירשם מה פתוח, מה סגור, אתם כבר נרשמתם, אתם כבר זכיתם, זה פחות רלוונטי. מי שבעצם רוצה בעצם להירשם, כיום ניתן לדעת אונליין את כמות הנרשמים, אתם רואים פה, אונליין, מחר אני נרשם, היום אני נרשם, אני רואה כמה נרשמו, סדרה א', ב' וג', וככה אני יכול בעצם לצפות ולדעת מה הסיכוי שלי לזכות בדירה של אותו בעצם קבלן. פרטים, כמה יש על הפרויקט, דירות לזכאים, דירות בהגרלה וכמה לבני מקום. בני מקום זה, יש להם עדיפות של 30% מעל כולם, אז הם, רוב הסיכויים שהם יזכו. אתה מתכוון ש-30% מהדירות הן מיועדות לבני מקום. כן, בראש העין זה 20, זה בפריפריה, בראש העין. כן, נכון, אם יש 100 דירות, אז 30%, כאילו, כן, אבל נכון. 20% בראש העין. בוודאי, 20% בראש העין. פריפריה זה כבר מגיע ל-50% כדי למשוך כמה שיותר אנשים. אוקיי, זה אתר ההגרלות עצמו, אתם כבר מכירים, כבר עברתם את השלב הזה. סתם סטטוס, בקשת יותר בנייה בעיריית באר שבע, אני נכנס. רואה, רושם כתובת של אותו אזור, שכונת אפק, לא משנה מה, אני מקבל את שם הקבלן, גוש, מספר הבקשה, ואני יכול לדעת אם הוא הגיש יותר ובאיזה מצב הוא עומד, אוקיי? כמה בעצם דירות הוא בונה וכולי, וזה השלבים של הקבלת היתר, ישיבת ועדה, החלטת ועדה בתנאים, הדפסת מכתבים וכולי וכולי, יש את כל השלבים, כל יום אפשר להיכנס לאתר של העירייה ולראות איך הקבלן מתקדם עם ההיתר שלכם. אתר משרד השיכון, אם אתם רוצים לדעת כמה נרשמו בכל אזור בארץ, יש מה שנקרא נתונים שבועיים על התוכנית. משרד השיכון מוציא מידע פעם בשבועיים על כמות הנרשמים בכל הארץ, בכל עיר, כמה מסדרה א', כמה סדרה ב', כמה זכו, כמה לא זכו, אנשים לא יודעים, לא מכירים את זה, יש לכם את זה פה, אוקיי? זה המידע שבעצם יש, וניתן כמובן לחפש מידע החל מקבוצות הפייסבוק ומאתרים שונים, גם אתר שבנית אותו שזה משתכן נקודה קום, יש עליו מידע, כתבות שאני רושם על מחיר למשתכן, אפשר להיכנס ולראות. זה פחות או יותר על רגל אחת על מחיר למשתכן, אתם כבר אחרי אותו בעצם שלב. יש איזה שהם שאלות לגבי מה שהסברתי, לגבי המידע שאתם צריכים לחפש על מחיר למשתכן. ערב טוב חברים, שמח למי שהגיע ערב ביום סגרירי. אנחנו נעשה את זה קצר, בלי הרבה נאומים, כי נראה מה מעניין אתכם לדבר. יושב כאן ישי, שהוא סגן ראש העיר וממלא מקום ראש העיר. אפשר להדליק את האור רק מכל? בבקשה. אנחנו לא צריכים את התאורה הפלולית. יופי. אז, וזה בדיוק הדוגמה. ישי, תודה שבאת הערב, עוד פעם ערב גשום סוף שבוע. סגן ראש העיר, ממלא מקום ראש העיר בראש העין. וצפי אולי גם נכון בקרוב ועדת התכנון והבנייה, יו"ר ועדת התכנון והבנייה שעדיין לא הוקמה, אז בהחלט הדמות הרלוונטית, אז מיד הוא יגיד כמה מילים על התוכנית, כי ראש העין זו אחת הערים עם היקפי תוכניות הכי גדולות בארץ, בגדול זה ראש העין, מודיעין, באר שבע, סדר גודל של 5,600. לא, עכשיו במחיר המשתכן, זה היקפים מאוד גדולים, ראש העין היא באמת בתנופה אדירה של בנייה ושכונה ענקית. רק שאני אדע, כמה מכאן נמצאים באיזה מתחמים? ב-C? E. E. וואה, כולה B? לא, B. בדיוק, יש פה כמה מתחמים, בסדר? אז קודם כל, אני אגיד ככה, לי קוראים רועי פולקמן, אני מסיעת כולנו, אני מתעסק בזה ברמה של ליווי הזוכים, ככה גם הכרתי את איציק,
את היוזמה לכנס וכולי, זה איציק שבעצם יש התארגנות אזרחית, אני לא מייצג את הממשלה בעניין הזה, אמנם אני שייך למפלגתו של שר האוצר ואני מלווה את הפרויקטים, אבל אנחנו עושים את זה כחלק מהרצון, וזה הייחוד קצת של התוכנית הזאת, שגם תהיה התארגנות אזרחית, אנשים יכירו, והדבר הזה מאפשר לקדם הרבה מאוד דברים שבפרויקטים רגילים אי אפשר לקדם. מילה על הפרויקט, בסוף יש שלושה שחקנים בתוך הפרויקט הזה, וצריך לדעת את התפקידים של כל אחד מהם, כי יש קצת בלבול, חושבים שזה כאילו בנייה ציבורית, והמדינה מנהלת את הפרויקט הזה, וזה לא נכון. בסוף, במחיר המשתכן, הרעיון היה מאוד פשוט, לקחת את הקרקעות של המדינה, ואם קודם המכרזים היו לכל המרבה במחיר, והמדינה הייתה שותפה לזה שהמחירים האמירו והאמירו והאמירו, לקחת את הקרקעות ולבצע בהם הוזלות משמעותיות כדי להגיע להנחות. ואתם רואים, לראש העין, ההנחה הממוצעת הדירה היא בערך 400,000 שקל, זה הרבה, זה הרבה, וזה דרך היכולת לקחת את הקרקעות ולעשות מכרז הפוך. זה הכל, זה קודם כל המהות של המהפכה שאנחנו עשינו למחיר למשתכן, לקחת את קרקעות המדינה ולייעד אותם קודם כל לאנשים שזו הדירה הראשונה שלכם, כמוכם. הנחה כאן, יש מקומות שההנחות יותר קטנות קצת, אבל עדיין הנחות משמעותיות במחיר השוק. אבל בסוף, יש כאן שלושה שחקנים בכל פרויקט כזה, וצריך לדעת את זה כשאתם נכנסים, כי זה לא פרויקט שהמדינה מנהלת אותו. יש שחקן אחד שזה הקבלן, וכשבאים להגרלה, או כשבאים לקנות דירה בחוזה, במכרז, צריך לדעת שזה שוק חופשי, יש קבלנים, וכמו בכל מקום, יש קבלנים מצוינים, יש קבלנים רפיוטיישן פחות טוב, כמו שאתם קונים רכב, או כמו שאתם קונים דירה, אתם צריכים לדעת שבסוף זה עסקה ביניכם לבין הקבלן, אתם צריכים לדעת מי הקבלן שאתם קונים ממנו, אם הקבלן הזה, אתם שומעים עליו דברים טובים, פה למשל יש את סתם דוגמה לגיא ודורון, שבונים הרבה במחיר למשתכן, והם עושים עבודה מדהימה, והם מתקדמים, והפרויקטים שלהם עובדים בלוחות זמנים, ויש הרבה קבלנים, חלק יותר, יש לנו קבלנים מסוימים שיש לנו איתם בעיות, אבל צריך לדעת את זה, אתם לקוחות, אנחנו לא יכולים להיות אחראים, אתם צריכים להסתכל ממי אתם קונים, כן אדוני. אתה אומר שאתם לא אחראים, מי כן מפקח על התוכנית? לא, פיקוח, תכף אני אגיד על מה, אבל בסוף אם אתה קונה מקבלן, והקבלן הוא פחות נחמד ופחות שירותי ופחות זה, אתה יודע, זה אחריות שלך, אתה קונה בשוק, תכף אני אגיד באיזה רמה אחראים. אז רמה אחת זה עסקה מול קבלן, שאתם צריכים להפעיל שיקול דעת, כן. אמרת שאנחנו מול אחראים מול הקבלנים, יש כאן קבלנים קבועים שעושים בעיות והם דווקא זוכים להרבה, הכי הרבה פרויקטים. למה אין לכם את האומץ להוציא אותם מהדור? אז יש פה מגבלות, אתה לא באמת יכול, משפטית, אתה לא ייכנס, אתה לא באמת יכול לעשות רשימות שחורות. יש לנו חוקית, אסור. זה אפליה, זה חוק חופש העיסוק. אני לא יכול להגיד לקבלן בקלות, זה מסובך, להגיד, אתה לא תשתתף יותר בהגרלות. זה לא חוקי. ולכן יש לנו כל מיני כלים להפעיל לחצים. זה נכון שאם יהיו הפרות ממש, מהותיות, לאורך זמן אכן אפשר יהיה לפסול את אותם קבלנים. צריכים להבין שזו תוכנית חדשה, דברים בשוק הבנייה וברגולציה בכלל לוקחים זמן, התוכנית הזאת הוצאנו אותה לדרך די מהר, יש לנו כבר הרבה מאוד פרויקטים שהוכנסו, תחשבו שכל התוכנית הזאת התחילה לפני 3 שנים, במטרה להתאפל במשבר הדיור. אז זה אחד, תכף נדבר על קבלנים, איזה ומה היכולות שלנו לעבוד, אבל אחד קבלנים. השחקן השני זה הרשות המקומית, ולכן ישי פה ותכף הוא יליד כמה מילים, על איך ראש העין רואה, גם פה יש עיריות שזה עובד בהן כמו שעון שוויצרי והתכנון מדויק, יש עיריות שזה יותר קשה. ראש העין, אני אגיד ככה, עכשיו, אין לי ספק שדברים התקדמו, היו פה לא מעט בעיות שהתנהלו לפני הבחירות האחרונות, אני אומר את זה בכנות, כיוון שהיו כאן ביקורים פוליטיים, אני מכיר, אני מלווה קבוצות ופרויקטים בהרבה ערים בארץ, יש מקומות שזה רץ ככה חלק. אני אומר לכם שבראש העין, בדרך כלל זה לא המקום היחיד, היה מקורים כאלה בעוד ערים בארץ, סדר גודל של חצי שנה, 8 חודשים לפני בחירות מוניציפליות, התחילו להיות בלגנים. ברמת הרשויות המקומיות, ויכוחים על השבס ועל הדירות ועל ההקלות ועל הוועדה, וזה יצר לא מעט קשיים. אבל לשמחתנו זה נגמר. עכשיו יש פה מועצה חדשה, ראש עיר חדש, צורך לא ראש עיר חדש, ראש עיר, כאילו, קדנציה, מועצה חדשה, צוות חדש סביבו וכולי, והעסק ירוץ וגם יש איזה אופק והאינטרס הפוליטי של מלחמות, אבל צריך לדעת שיש עירייה. וחלק מהתפקיד שלכם, כמו כל אדם שקונה דירה, זה לדעת לנהל תקשורת טובה, ותמיד זה בעיניי נכון שזה יעשה באווירה קואופרטיבית וחיובית, כמובן אפשר לדרוש דברים, אבל לעשות את זה באווירה טובה, מול העירייה. כיוון שהרבה מאוד דברים, בטח בהיקפים שקורים בראש העין, הם תלויים בעירייה, בפיתוח הסביבתי, במבנה הציבור וכולי. אני יכול לומר לכם שעיריית ראש העין יש את השיתוף פעולה, יש את הסכם גג,
יש משאבים לבניית כבר בונים, ותכף אישה יגיד את זה, לפני הציבור, את הגנים, את בתי הספר, והדברים יעמדו, אבל צריך לדעת שזה עבודה מול העירייה. צריך לדעת אם עובדים ובונים והדרישות, והיה פה ויכוח לדעת אם השבירו על עוד מעלית, פחות מעלית, זהו ועדת התכנון המקומית וצריך להתנהל מולה. אז אמרנו, יש קבלן, יש עירייה, ובסוף, לשאלתך, מה תפקיד המדינה? המדינה תפקידה לעשות את פיקוח העל, בסך הכל לעמידה בתנאי המכרז, שבה פיקוח ופיקוח העל, במחיר למשתכן יש הגדרות רוחביות, שהמטרה שלהם, למה יצרנו אותם? כדי להוזיל את העלויות, כלומר מפרט אחיד, תנאי מכרז ברורים, לא לשחק בדברים האלה כדי להוזיל, ואת זה המדינה בודקת, פלוס, דברים שלא קיימים בכל פרויקט רגיל, עצם הנוכחות שלי כאן, אבל כמו שיש עוד בעלי תפקידים שונים במערכת שמתעסקים בלשחרר חסמים, בלדאוג שאם יש בעיה עם איזה הסכם פיתוח, וכל הדברים האלה, את המקרו הזה המדינה עושה. היא לא נכנסת לרזולוציות כל דבר, יש חברות בקרה שרואות שההחלטה נותנת בתנאי המכרז שלו, זהו. אבל לכן צריך להבין שבסוף יש כאן שלושה שחקנים, כל אחד מהם צריך להיות ערים אליו, כשאתה קונה דירה, אתה צריך לדעת איפה אתה קונה, באיזה שכונה, באיזה עיר, באיזה קבלן, ואז אתם צריכים לדעת שברמת ההתחייבויות של הפרויקט, בהחלט יש לנו בקרה על זה שאנחנו עומדים בהתחייבויות. בכל השלבים של התהליך? בכל השלבים, עד המסירה, ואני אגיד לכם עוד דבר, ואחרון, ואני אתן לאישה, ואז נפתח את זה לשאלות, אני אגיד לכם עוד דבר. אנחנו באמת יצאנו לתוכנית בהיקפים שלא נעשו כאן אולי מאז הקליטה של העלייה בשנות ה-90. תוכנית בהיקפים עצומים, אנחנו מדברים עכשיו, עד היום כמעט 60 אלף זוכים, ואדם שזוכה זה כבר פרויקטים שיש בקנה טבעות ותרים חצי או שליש מזה וזה מתקדם, וכל הזמן הדברים מתקדמים. אבל אתם צריכים להבין שמדובר בתוכניות בהיקפים מאוד מאוד גדולים של ביצוע, וכל הזמן אנחנו לומדים. לא רצינו לחכות לשבת על שולחן הסרטוטים במשך 4 שנים, כי דברים צריכים לזוז, יש פה משבר דיור של עשור כבר. ולכן כל הזמן משתפרים. אז מדד תשומות הבנייה, עם הזמן למדנו, והצלחנו לשפר את האחוזים ככה שהמדד יהיה רק ממועד תחילת הבנייה מההיתרים, וזה לא היה במכרזים הראשונים. ואנחנו שינינו בהדרגה ודיאלוג מפרטים, ובכנסים כאלה שמענו למשל על אנשים שנכנסים לדירה והתקשו לקבל את תוכניות הדירה, כי הם רצו לקבל את התוכניות. כבר קודם כל אנחנו כמעט בכל מקום זה סודר במסע ומתן עם הקבלנים, אבל היום כבר במכרזים אנחנו מכניסים את זה, במכרזים החדשים כבר הכנסנו בזכות מפגשים כאלה, שיפרנו וכבר כתוב שצריך למסור מועד זה. אנחנו כל הזמן מדייקים את התוכנית הזאת כדי שהיא תהיה המקסימלית והטובה ביותר עבור הזוכים. אבל צריך להבין שאין לנו, אנחנו לא חופים מטעויות, אבל בסוף, אני אומר לכם, בטח בראש העין ובעוד לא מעט ערים בארץ, ואני מסתובב ועושה כנסים כאלה בהרבה מאוד מקומות ופוגש זוכים ויש לי הרבה תקשורת עם זוכים, תקבלו דירה גם בהנחה משמעותית וגם דירות בשכונות חדשות, מפותחות, איכותיות. אז זה ייקח עוד 2 שהמחלף ו2.5 וחצי, ויש מחלף ויהיה זה, ויש גם זה חלק מפרויקט שצריך לעשות בראש העין, אבל בסוף תהיה כאן שכונה לתפארת, זה יקרה קצת סבלנות. בבקשה ישי, בואי תספר טיפה על מה קורה בעירייה, ואחר כך אנחנו נענה על שאלות. ערב טוב חברים, לי קוראים ישי כמו שרואי הציג אותי. אני סגן במלא מקום ושעיר, עוד חודש וחצי, חודשיים, אני אהיה גם בעזרת השם יושב ראש ועדת תכנון ובנייה. אני עורך דין במקצועי, בנושא תכנון ובנייה, בנושא של מקרקעין, נדל"ן, יש לי משרד בתל אביב. כן, אני ללא שכר, עכשיו משתייך סגן, אז אני סגן ללא שכר, ויתרנו, נעשה את זה ככה לציבור. כן, רצתי גם לרשות העיר, למי שזה יעניין אותו יותר. כמה פה הם תושבי ראש העין? כן, זיהיתי כמה, נו. אוקיי, הרבה. כן. קצת ככה ראש העין בשתי דקות, רואי היטיב להסביר ככה על המשולש וכולי. בשתי דקות הראש העין, ראש העין זו עיירת פיתוח שהתחילה במעלים בשנת 49, ככה בעלייה התימנית הראשונה. בשנת 90 נוספו לכאן משהו כמו 4,000 יחידות דיור, זה הגבעות, גבעת אפק, שכונת אפק, אפק הצבאית, אפק האזרחית. ומצפה האפק וגבעת הסלעים, משהו כמו 4-5 שכונות שנוספו מכל הארץ, וכך זה יצר לנו איזושהי אינטגרציה שעשתה לעיר הזו משהו אחר, לעיירת פיתוח הזו דאז בשנות ה-90 משהו אחר.
והיום בשנת 2014-2015 חתמנו על הסכם גג, היה הסכם גג מקדמי, וכמו שאמר רועי, ביוני 2015 חתמנו פה על הסכם גג שהוא רחב היקף, התחלנו אפילו ב-2014 שהוא על רחב היקף, הסכם שאמר שאנחנו הולכים לבנות 14,700 יחידות דיור, כשהיום זה כבר צמח ל-18,000 בתכנון, במתחמים של A-F, ככה קראו לזה ABC וכולי, ויש לנו עוד 1,500 יחידות או 1,400 יחידות שנצבא בונה לנו פה ליד צומת קסם, והעיר בהתפתחות נפלאה של כ-20,000 יחידות דיור, זאת אומרת אם היינו 10,000 יחידות דיור בשנת 2013-2014, אנחנו הולכים להיות בשנת 2023-2024 להכפיל את העיר פי שלושה, זה אומר שהתווספו לנו עוד 20,000 יחידות דיור, תבינו מה הולך לקרות בעיר הזאת. העיר הזו הולכת להשתנות מקצה אל קצה, וכמובן שהקהילתיות, אני מעריך שהיא תישאר כאן. יש את הקשיים, כן, כמו בכל עיר יש את הקשיים, אבל אני חושב שאנחנו העיר הראשונה או השנייה שעשתה את ההסכם גג, אני אפילו הראשונה, שעשתה את ההסכם גג במדינה שלנו, בישראל. לא ידעו מה זה הסכם גג, אנחנו לקחנו אותה על עצמנו את הדבר הזה, כן, מי שעושה את ההסכם גג ראשון, תמיד יש לו את הטעויות, תמיד יש לו את הטעויות של הדירון, מה לעשות, אבל שיפרו את זה מקצה לקצה, אני חייב לומר, כמו שרואי דילגה אמר, ושינינו כמה דברים, עכשיו אנחנו עדיין בעיצומם של דברים, גם אגב שר האוצר, לא מעט, אני בשיחה אישית איתו לפני כשלושה שבועות, חודש, באמת היטיב לסייע לנו, אגב לא הוא עשה את ההסכם גג שלנו, מי שעשה אותו זה שר האוצר הקודם, ושר האוצר הנוכחי, כשהוא התחיל לעשות הסכמי גז, אז הוא נתן קודם כל את התקציב למוסדות חינוך, לכל המבני ציבור ולתשתיות, ואחרי זה אמר תתחילו לבנות את הדירות. בהתחלה אצלנו זה לא היה כך, ולכן ב-A ו-B היה לנו פה קצת איזשהו קושי, ואני בכוונה מעלה לכם גם שתבינו לאן אתם מגיעים. אגב, אני לא סתם אמרתי שאני רצתי לרשות העיר, כיוון שעשיתי למעלה מ-100 חוגי בית, ובעיקר בשכונות החדשות, כך שאני מכיר את כל הבעיות מפח זבל ועד, לא יודע, בניין ועד בית ספר שלא נבנה בזמן, ואחד הסרגנים שהיו ללא גג עם תקרה ושהתחילו את שנת הלימוד לפני שנתיים, שנה וחצי, ואני מכיר את כל הבעיות האלו. לכן אתם תוכלו לשאול אותי את כל השאלות ואני גם אענה לכם, אשתדל לענות לכם מה שאני מכיר בכל אופן. בנושא תכנוני, אני עד היום לא תכננתי את מה שקורה בעיר, אני פחות או יותר מכיר את אושיות התכנון, אבל בעזרת השם אני אכנס לזה, אני מעריך בעוד חודש וחצי, ואני אסביר לכם איך זה קורה בעיר, גם כל נושא ההערכות שלנו כאן. יש לנו מנהלת שהיא מנהלת שמבצעת וזרוע ביצוע של כל הבנייה של המתחמים החדשים. והיא זו שמקשרת בין העיר לבין, בין העירייה לבין משרד השיכון. וזה נותן לנו את הזרוע הביצועית של איזושהי ככה זרוע ביצועית קדמית כזו שיושבת בשכונות החדשות ונותנת ממש את כל מה שנדרש, גם אם נדרש עכשיו לשלוח פקח בגלל שאיזשהו קבלן חופר שם ויש אבק שמגיע פתאום לילדים שנמצאים בגן, בגן דגנית או בגן ערבה, אנחנו יודעים לעשות את זה ולשלוח את אותו פקח ולהגיד, אתה לא רשאי לעשות את זה בצורה הזו, אתה נדרש להטיז מים וכו'. תבינו, אתם הולכים ואנחנו באמת היום כבר יותר ערוכים לזה, אני לא אגיד שאין תקלות. יש תקלות, אנחנו עדיין בונים בשכונות, אתם צריכים להכיר את זה, אבל יחד עם זאת, אנחנו גם יודעים לתת את המענה המתאים. יחד עם זאת, צריך להבין, כל תושב שמגיע לכאן, מבחינתנו כף רגלו דרכה כאן, והוא נרשם אצל יזם כזה או אחר, מבחינתנו, מבחינתי, מבחינת ראש העיר, הוא תושב לכל דבר, ואני נדרש לדאוג לו, כאילו הוא קיים פה 70 שנה, כמו התושבים הוותיקים, או הפחות ותיקים, וזה לא משנה. ואתם תקבלו מאיתנו את כל המענה ואת כל החיבוק הנדרש לכך. במנהלת יש גם נציגה שיודעת לקלוט את הציבור שמגיע, את התושבים שמגיעים,
היא גם מתקשרת אליכם, ברמה הזו מתעסקים, שהיא מתקשרת אליכם ובודקת כמה ילדים יש לכם ובאיזה גילאים, בכדי לחשב בעוד שנתיים האם נדרש בשבילו חטיבת ביניים או בית ספר יסודי או גן וכדומה, בכדי להערך. יש, כמובן, תבינו, אני חושב שהנושא של מחיר למשתכן זה דבר נפלא שערך שר האוצר, ובאמת לקח את זה לפני 4 שנים, לקח את זה כזמן, או פחות מ4 שנים, ועשה פה משהו נפלא, שעשה משהו הפוך בנושא המחיר למשתכן. אני יכול לומר לכם שהמחירים פה הם נמוכים מאוד לאותם אנשים שנקלטים במחיר למשתכן. אני יכול לומר לכם ככה עוד משהו, כשראיתי את גיסי וגיסתי לפני שנתיים, שנה וחצי, הלכו להגרלה וזכו בדירה של 5 חדרים, אם אני לא טועה, 1,320,000 שקלים. היום הדירה הזו שווה 1,800,000, 1,900,000, חברים, שימו לב, בבקשה? אמרתי את זה, אז הייתה 1,500,000. אז זהו, אני לא בקיע עכשיו. אז אי אפשר לקחת לעצמת. לא, שנייה, אני אומר מה היה, שנייה, אני אומר מה היה, ומה, ואיפה אנחנו נמצאים היום. מחיר שזכו, לכן שים לב, אל תפעד, כאילו, הרעיון במחיר למשתכן, פה, תראה, יש גם הרבה שבוכים במחיר למשתכן, כי אומרים, בוא אין השירותים, החלון בדיוק לא נמצא, אבל בסוף, אין דירה אחת פנויה במחיר למשתכן. אני כן יכול לומר לכם את זה בראשיים. אין דירה פנויה במחיר למשתכן, כולם לוקחים אותם, כולם בסוף חוטפים אותם. בואו נשים את זה על השולחן. ועם כל הבעיות במרכאות שאני, זה, וגם עוד כן, גם פה ושם, אבל המחיר בסוף, לדעתי, הוא משתלם מאוד. ראש העין נמצאת היום במרכז הארץ, אם זה כביש 6, אם זה כביש 5 לכיוון תל אביב, אם זה רכבת, שעוד מעט גם נותנים מענה לרכבת, שהיום היא במרחק מאיתנו, אבל הולכים לתת מענה עם קשרים שעושים מעל כביש 6 ומעל כביש 444, בכדי להגיע אפילו ברגל ולחנות במתחמי ראש העין ולהגיע ברגל לחצות 100 מטרים כזה, מנהרה כזו שתיתן לנו אפשרות להגיע לרכבת. עוד מעט גם רכבת קלה בכיוון, זה לא יהיה עוד שנה, כן? רכבת קלה מתכננים היום, זה בעוצר 10 שנים, אבל יש תכנון לזה. ראש העין יש לה גם קטן שהוא פחות נוגע אליכם, כן אולי קצת נוגע אליכם, אבל אני כן יודע לומר לכם בתכנון, זה כן אני יודע לומר, שאנחנו חסרים באזורי תעסוקה, תעשייה ומסחר, בגלל שהתחלנו לבנות פה יותר דירות לפני שהקנמנו את אזורי תעשייה ומסחר. יש לנו אזורי תעשייה ומסחר שסיפקו לנו מספיק הכנסות כעיר איתנה ל10,000 יחידות דיור. היום גדלנו כבר ל14,000 יחידות דיור, אנחנו משהו כמו 57,000 תושבים, אני מעריך בעוד 5 שנים יהיה משהו כמו 90, 100, זה יהיה סדר גודל, ואם לא ניתן היום את הפייט ואת יותר נכון את הדרייב האמיתי לבניית אזורי תעשייה ומסחר, כמו שאנחנו עכשיו עושים, עם נצבה, בונים עוד 330,000 מטר אזורי תעשייה ומסחר, ויש לנו עוד איזה 100,000 שאנחנו עושים בקומה 4 ו-5 בפארק סיבל, זה התכנון שלנו, ויש עוד כמה מתחננים, כמו סי, שפתחנו אותו גם לעוד 100,000, ואנחנו מתכננים, כן, ראש העין חסרה בקניון, אתם צודקים אולי אם תגידו ותשאלו, וראש העין בקאנטרי, שזה הולך להיבנות ב4-5 שנים הקרובות, יש את התכנון, זו כוונתי, וראש העין הולכת לקבל את כל התשתיות האלו שהן חסרות, ואני מכיר את זה כתושב, אני חדש אגב בפוליטיקה, ולכן הכרתי את כל הבעיות מהאג'נדה שיצרתי ועשיתי תחקיר על כל מה שקורה בראש העין. אני כן, אני ער לנושא הזה, זה יהיה. לא סתם נכנסתי לקואליציה, בשביל לשפר את הדברים האלו. יש עוד הרבה שאלות. אני יכול להוביל אתכם פה לעוד שעתיים של ככה אינפורמיישן, אבל זה לא הרעיון. אם יש לכם שאלות אליי ורועי, אני אשמח לענות בכל מה שאני מתמצא. בבקשה. אני אשמח. בשם, איפה, איזה פרויקט? כן, כן, חשוב. אוקיי, אני קודם כל מותר לצלם אתכם עם התשובות שלכם? כן, אני לא מאסר לך כאן, זה בסדר. הייתי בצבא 25 שנים, אבל לא... אז אני תושבת העיר שמי חן שביט, אני תושבת העיר כבר מעל 20 שנה, עוד שרחוב הילון היה בלי חשמל. וכל שנה בוחרת לגור פה מחדש. זכיתי ביוניק פסגות של דניס איבוס לזון. איזה מתחם זה?
כן, אדרנה 160. באיזה 160? כן. צבות יוניק. כן. דליה רביקוביץ', אם זה לך, אוקיי. ויש לי ככה כמה שאלות שאני שמחה שאתה, זה שנמצא פה לענות עליהן. אז בעניין השקעה... אני לא תכננתי אגב, אני חייב לומר, כי אם תשאל לי אותי משהו שהוא בפרט של... בוא נראה, בוא נשאל, מה שאני מסתדר מעניין, באמת, אני אשמח. אז בעניין השפעה, שזה איזשהו שיתוף פעולה שלנו עם העירייה, אם אני מבינה נכון את העניין, מתועד לבנות, אנחנו היינו אמורים... שפעת זה שטח פתוח פרטי. אנחנו היינו אמורים להיות חמישה בניינים. ירדתם לארבע, זה לא זון בנה. בדיוק, ירדנו לארבע, בבניין החמישי בעצם יש לנו שפעת. נכון. אני יודע. בבניין החמישי יש לנו שפעת. אמור להיבנות עליו איזשהו... אני שני גני שעשועים לידיעתנו. אוקיי, יכול להיות שגם חניון. העסק הזה קצת מטריד, אני חייבת להגיד, גם אם זה חניון. יש לזה ככה, יש לזה אחריות משפטית שלנו, אני מבינה נכון? כלומר, על כל עניין, על כל... אתם צריכים לנקות, אתם צריכים, או הכל, ממש. אנחנו צריכים, בארנונה אנחנו צריכים, הכל אנחנו. זה שלכם לכל דבר. אם אנחנו עכשיו, עולה לנו איזושהי מחשבה להעביר את זה לידי עירייה לשצ"פ, שטח ציבורי פתוח. פתוח. לטובת חניון או שטח ירוק כלשהו. מה המשמעות, איך עושים את זה קודם כל, ומה ההיקף של כספי או... זאת אומרת, אתם נותנים על השטח הזה. נכון, על השטח הזה. נתנו להחזיק אותו. תשמע, אני אגיד לך משהו, זה ארנונה, זה חן שווית, חן. יש ארנונה גם על השטח הזה, על שטח פרפתון? כן, אנחנו משלמים על ארנונה. רגע, אני אענה לא על ספציפית על השטח הזה, אבל אני רואה... באחוזים מסוימים, אבל אנחנו משלמים את זה ארנונה. יש שני דברים, גם איציק פה שיצא בחוץ את הטלפונים, יש פה גם את לירן דרך אגב. תראו, אני רוצה להגיד משהו קטן. אחד, לקבוצות, לשאלות ספציפית, גם הצעה. שלשאלות מאוד ספציפיות, דברים ספציפיים, שווה לפנות, כי לא כל דבר כאן יעניין את כולם. חלק מהיתרונות בעיניי במפגשים האלה, זה לא הסיבה שאני מגיע אליהם, ויש יוזמות כמו של איראן, כמו של איציק, זה כי יש את ההתארגנויות האלה, ואז אפשר לפנות במרוכז ולהגיע. זה אחד. לא, כי זו שאלה מאוד ספציפית. נכון, אבל יש פה נציג של העירייה, שזה נראה רלוונטי. נכון, אבל אני אגיד לך, בעיניי, אנחנו נגיד לך, אני משאיר את זה פה עוד פרויקטים שיהיה להם שצר ושפט. אני אגיד לך משהו, אני באתי מעיריית ירושלים, ואני יכול לספר לך שאחד הדברים הכי קשים שהיו לנו בעיר ירושלים זה השפ"פים. השפ"פים זה אוסף של סלאמס, ואני יכול להציע לך, אני לא, לדעתי, עדיף לא לענות על זה עכשיו, אבל אני אציע לך, לא לאפשר בשום פרויקט שפ"פים. אין דבר יותר נוראי בעירייה, כל ירושלים, אני אומר לך שאחר כך היינו מארגנים מבצעי ניקיון בשכונות בעיר, בפסגת זה, בכל מיני דברים. רואי, עבורנו זה קצת, it's too late. לא נכנס לי למה המנגנון המשפטי. קודם כל אפשר לטפל בזה, זה לא ביג דיל, אם זה הרבה דירות, זה לא ביג דיל לטפל בזה, אבל עדיף שלא. לא, אפשר לעשות... בסדר, דעתי זה ספציפי, גם אי אפשר לענות על רגל אחת, צריך לבדוק את זה. זה ייבדק, אני באמת לא נכנסתי ל... ייבדק מול, אני יכולה להיות בקשר איתך לגבי הנושא הזה? ברגע שאני אהיה יו"ר ועדת תכנון ובנייה, אני אהיה מוכן להיות. שזה בחודש הקרוב, אנחנו פשוט מתאכלסים כבר לדעתי עוד בחצי שנה הקרובה. שעה טובה, שעה טובה. אני ראיתי את הבנייה שם לפני שבועיים. עכשיו, זה פשוט הולך ונעשה קרוב מדי, זה כבר עלול להיות לנו מאוחר. לא, אין קשר. אין שום קשר בין זה שהפרויקט קיים, המבנה הטבעי שלו כבר קיים, תיכנסו בשעה טובה. זה לא, אם זה נכנסתם, זה כבר אין קשר. אם העירייה תחליט שאפשר לעשות הפקעה ולקחת את זה לשצ"פ, זה לא משנה אם זה עכשיו או עוד שנה. זה לא משנה. זה לכן, להבנתי... לא, משנה גם מה יהיה השצ"פ הזה, אתה מבין? יש לזה משמעויות להכל. בסדר, אבל כרגע אין לעירייה תוכנית לעשות מזה... יש לה איזושהי תוכנית. לא. אם זה שפ"פ, אין לה תוכנית. זה לא קשור לשלכם. אז אם זה שצ"פ, אז תשבו, בקיצור, זה לא שזה, יושבים לך לברית, כרגע תיכנסו בשעה טובה שהכמה נפתח את זה. אוקיי, טוב, אני אהיה בקשר עם מר ישי אדוארד בהמשך, רגע. זו הסיבה שאנחנו עושים את זה, כדי שיהיה לכם קשרים למקומות שאתם צריכים כדי לקבל תשובות. בחוזה המכר שלנו, סקרינקלרים היו אמורים להיות במקום מסוים, בפועל, בסוף, הם ממוקמים במקומות אחרים. למשל, אם אני אקח את יחידת ההורים, או אפילו את הממד, זה נמצא בדיוק על הקיר שאמור להיות עליו, הקיר היחיד שאמור להיות עליו ארון קיר. עכשיו, למשל, או לדוגמה אחרת, במסדרונות,
או בחדר שירות, זה אמור להיות איפה שאמור להיות המזגנים, ההנמכה תקרה של המזגנים. עכשיו, מה אנחנו אמורים לעשות עם כזה... זה שינוי מה שאמור היה להיות. אני אגיד לך ככה, אחד... עכשיו, זה כבר קורה את כל. אני אגיד לך שתי אמור, אחד, אני מציע בשביל לטובת כל הקהל שנמצא בשביל לא ניכנס לרזולוציות כאלה, כיוון ש... עוד פעם, יש לך ביינוס פרינט, אני חושבים פה עוד 50 איש, לכן אני אגיד, בעיניי כרגע, לפחות דעתי הניצול של הערב הזה שאלות כלליות, לגבי ספרינטרים, אני לא יודע באיזה רזולוציה פיקוח נכנס, אם יתב יגידו לך אם זה הספרינקלרים לא כן, זה דיון שצריך לעשות עם הקבלן, להבין מה המשמעויות של זה ומה זה אומר, שאולי יש לך איזה טעון, זה לא, כל עוד אין חריגה מתקנים או ממפרט המפרט, ויש לכם מפרט בעיה, ואין חריגה ממנו, אז הכל בסדר, בנייה יכולים להיות הרבה וריאציות לאיך עושים בנייה, היה לי דיון שלם עם בניין בירושלים על מסתורי הכביסה. אז שוב, יש דברים שצריך לנהל הדיון בסוגיה הזאת מול הקבלן להבנתי. אם זה הפרה של מפרט... שמע, זה הפרה שהקבלן אמור היה לעמוד. אם זה הפרה של מפרט, אז אכן חברת הבקרה תעשה את הפיקוח הזה ויכולה לבקש ממנו לתקן. ואז אנחנו פונים למי? לחברת הבקרה, והיא דואגת, יש לנו מקרים כאלה במקומות אחרים, היא אומרת לקבלן, יש לי את המיליון, יש את הספרינקלרים, יש את הצעה שלי, שלב ראשון, לבני חוץ האלה שהם לא באותו צבע, הצעה שלי, שלב ראשון לפחות לקבלן, כיוון שבסוף זה בפינישים כאלה, זה בדרך כלל עבודה מוקדמת, אם יש הפרה של המפרט של רשום לכם בחוזה, אז גם חברת הבקרה יכולה להתערב. אני מעריך שהפרה מכילה גם אם לא יהיה... אז זה מהירים, אבל צריך להיות, עדיף לנהל את הדיונים האלה קודם כל מול הקבלן, כי בסוף עוד פעם, כמו שאמרנו, יש מקום מערכת יחסים, היה באפולה, דיברו עם הקבלן, והיה הסכמה לסוג הכניסות וכולי, לכן זה רך, כמו בכל פרויקט, עוד פעם, ככה זה משהו חופשי, אתה מזמין, ואז אתה מגלה שאיזה שינוי, תאמין לי, יש לי... שינוי לא ריאלי. אז שוב, אני אחר לספר, אני כבר ליד שוב הדסה בירושלים, אנשים נכנסים, קנו מקבלנים, לא קשור לכם להשתכן, לא קשור לכלום, במובנים שעשו באמבט שחורים שונים מהמפרט, אז נעלה דיוק מול הקבלן. זה עולם הבנייה, עוד פעם, שווה לנהל דיוק מול הקבלן, אם זה הפרה, אפשר גם לערב את חברת המקרה. כן, אני מציע מה שאני אבטח. כן, ואני מציע, עוד פעם, אני שוב אומר, אנחנו לא הולכים, אפשר לפנות אליי, אפשר לפנות לאיצקר שעוד קריאות, אפשר לפנות כמובן לעירייה ולישי, אבל השאלות מאוד מיקרו-ספציפיות, אני מציע שנעשה את זה אופליין ולא עכשיו. שאלה כללית. כן, אבל רגע, האדון הזה, יהיה לכולם, נעשה את זה. ויש קו מתח גבוה. שאפילו כאמרה, כמה דיונים עשינו, כמה באמת. כמה דיונים עליך. ליד הבית ספר, ליד הזה, כמה מתח. מה שהוא רוצה, והוא באמת הייתי פשוט לדעת אם הוא שם בנצח או יש... לא, בנצח, אין אף אחד בעולם הזה. בוא, בכל אופן, גם הקו מתח לא יהיה לנצח. אנחנו כבר בתכנון, התחלנו כבר ממשרד השיכון, גם נתן לזה איזשהו פרויקטור, וגם אמרנו מאיפה היא לקחה תקציב. הקו מתח הארצי הגדול, הקו מתח הארצי. האמת, 400 ו-160, יש שניים. וגם אנחנו הולכים לתת את הפתרון לזה, גם עם שר האוצר ישבנו, גם עם כן, גם עם משרד השיכון. גם יום שני הייתה לי פגישה עם משרד השיכון והבינוי בין ראש העיר, וישבנו וגם יחד עם משרד השיכון, ונאמר שהוא יורתק, יש כבר פרויקטור שהתחיל לעבוד על זה, גם נאמר מאיפה היא לקחת תקציב ומה יהיה מתחתה, כשהוא לא יהיה, אז יהיה שטח פתוח, אז יודעים מה יהיה, חלק פתוח, חלק ירוק, חלק יהיה שם דירות, חלק יהיה גם תעשייה, מסחרי יותר נכון, זה לא יישאר, אבל זה ייקח שנה, זה לא ייקח למען. זה קו המתח, היה דיון על קו המתח, כי אז אפילו היה לו זה לדעתי כמה דיונים בכנסת, על סיפור קו המתח. כאן יש באמת בעיניי תקלה שהדבר הזה לא נעשה מראש, כי באמת ידעו שהשכונה הולכת להיבנות, והיו לפני 5 שנים לדעתי, כי זה תהליך שייקח שנים, זה יכול לקחת כמה שנים. זה לא עניין, זה קו מתח ארצי, זה סיפור, יש שם ענייני... זה 4, 5, אפילו 6. יש ענייני ביטחון, עניינים מעבירים את זה, אולי זה סוגיות מורכבות, אבל כן הגיעו גם לדיונים בכנסת גורמי מקצוע ממשרד הגנת הסביבה כדי להעיד שגם אין פה סכנה בריאותית לתושבים ועשו בדיקות של הדבר הזה. ושוב אני אומר, חלק מהדברים יצטרכו סבלם, זה ייקח כמה שנים טובות, אבל הקו לא יישאר במקום. זה יקרה. זה תוקצב, יש תוכנית לזה כבר. כמו שאני רואה בתהליך.